עם ה... אני אעשה קצת את הפזמון ואז... יאללה, מוכנים? תן לי את הפזמון, תן לי קצר, נדפוק. לא, זה סליחה רגע. אוקיי. 2012 יערות מנשה, מסרו ליוצאים שיר על אספסת. תזמון, יואו! היא מחפשת ותופסת, מחפשת, האספסת, מחפשת, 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 האספסת, מחפשת, את האספסת, הנה זה מגיע! Everybody, hands in the air, everybody, hands in the air. I'm going out. You see this? אספסת, יואו. אני הולך לשיר עם נושא קצת מורכב, משהו מוזר ולא מכובד. אספסת זהו הנושא, משהו קטן, קטום וחמוד ויפה. אספסת זה נשאר מאכיל עצים גם בכיכר, בכל מקום, בכל מצב. אספסת אצלי עמוק בלבלב, לא יודע מה ולא יודע איך. את הכל אני עכשיו הופך, טורף את הקלפים, מערבב את העיסה. אספסת הכל בשבילה, יעקובה, פזמון החוזר, הולך להיכנס פה, לא מראים. מחפשת ותופסת, האספסת היא תופסת ואוספת, האספסת היא אוספת ותופסת את כל האספסת, היא לא מפספסת גם שזו האספסת. בבית שני היא לא מפספסת. לקחת האספסת למי שהתפלפל מספון נהדר שכל העזים אוהבות בצפון, העזים באות, נערות מכאן כאילו זה היה החומר הלבן, רוצות את האספסת כל כך חזק זה ממש לא משחק. תשמרו את הגדר, תנסו מעבר, תלכו לשדה, האספסת הירוקה כל כך טובה, היא מגיעה מנעים כאן בשכונה, כן, גם, מחפשת האספסת, מחפשת האספסת, מחפשת, לא תופסת כמו מחפשת. יואו, זו האספסת. אנחנו מדברים על האספסת כאן. יואו!